שלום וברוכים הבאים לפריוויו שלי! לפני שנמשיך, אני חושב שכדאי לעצור לרגע ולהיזכר במספר רגעים קלאסיים מהתערוכות הקודמות שלי. הבה נצפה! שלום וברוכים הבאים לפריוויו שלי! וואו! איך שהדברים השתנו מאז. אחת הביקורות שאני מקבל בדרך כלל היא שבסרטים שלי הנרטיב עוסק רק בפאנץ' ליין ושאין דמויות קבועות. כדי להתנצל על זה הכנתי נאום ארוך ומשעמם, שכעת אני אקריא לכם אותו באיטיות ובקול אחיד ומונוטוני. זה היה בשנת 1825 שהפילוסוף הדגול